היה לנו השידור בדיוק לפני המתח למצוא את המגדל של אמזון. אמרו לנו פה left. בוא נראה, פה זה קוסקו וזה. וואו, תראו כמה בנייה, כמה מנופים. פשוט בונים בכל מקום. כנראה שזה לא פה. פנטגון סנטר. זה הרכבת, זה המילטון שראינו, נמצא בבנייה. דרך אגב, אין ספק שהמזג האוויר פה יותר נעים מניו יורק, קריר, אבל לא נורא בכלל, יחסית לסוף פברואר, תחילת חודש מרץ. לראות פה את הבנייה. הנה הקוסקו המדובר. שראינו הרבה שלטים, קוסקו קוסקו. פה יש בניין קונדוז. אפשר עוד פעם לראות את העיצובים של הבניינים החדשים. פשוט מדהים, פשוט יפה מאוד. נראה לי שעשו להם מנחת מסוקים פה, בטח לג'ף בזוס או משהו, שהוא בא לבקר את המפקדה שלו באמזון. לג'ף בזוס יש בית ענקי פה. יש לו גם שיר. איזה שיר יש לו? יש לו Born in 1964, Jeffrey Bezos. Come on, Jeffrey, you can do it, baby. It's a way that you can do it. Show us how. יפה. זה מתאים. על ג'ף בזוס. You can do it, you can do it. אמור, זה באמת דירות קונדו מאוד יפות, עם איזה מנחת מסוקים. פה אפשר לראות. נעלה שרה את השיר של ג'פרי בזוס. הנה מה זה? רגע, רגע, רגע. האם זה הבניין של אמזון? לא. בוא נשאל. Excuse me, where is the Amazon building? The Amazon building? Which building? Amazon. Amazon building, it's those two right there. Oh, there's no like spiral one? No. No? This is the one? All right, thank you. Okay, מצאנו אותם. עשינו את זה, מצאנו את הבניינים של אמזון. לא יודע למה בתמונות זה נראה כמו ספירלה, אולי הם בונים משהו חדש. נעצור פה, נלך קצת לצלם. גם נחמד פה, אפשר לראות ברים, מסעדות. בוא נראה מה הולך פה. אנחנו נמצאים פה ליד הבניינים של אמזון. אפשר לראות פה באמת את הלייפסטייל של האנשים. מסיימים את העבודה בהייטק ובאים לשבת פה בבית קפה. אפיק. אוקיי, אז פה בטח ג'ף בזוס יישב, שהוא יבוא לראות את הבניינים שלו החדשים. אוקיי, אז זה הולך להיות המפקדה HQ2. ויש לנו פה את ה-HQ2 של אמזון. וואו, חריץ. Crew carries crew. בואו נראה אם לא יעיפו אותי. Is this Amazon? Yeah. Yeah? So all of this? Yeah. It's not like it's supposed to be like a spiral building? Yeah, I'm not sure where it's going to be. So. Can I take a look? Yeah, go ahead. Yeah, thank you. אוקיי, ממקור מימן ישר מהשטח, כנראה שכן יקום פה משהו ספירלי, יכול להיות שפה. אמזון, לפחות מהניסיון שלנו, תמיד מנסים להיות חדשניים ומעניינים. בסיאטל יש להם מין בניין עגול כזה שנראה כמו כדור, מאוד מאוד מעניין. זה כנראה האישור.
לבניין של אמזון. אוקיי, יכול להיות שאני צריך שיהיה לי פה כסדה. אתם יכולים לראות איזה יפה פה הבניינים, פשוט יפה. Excuse me, we're going to be the spiral building. You don't know? I saw a picture like a special building that goes round, you know? Oh, okay. You don't know? No? I'm not sure. So all of this is Amazon? I'm not able to answer those questions. Oh, all right. Sorry. Sorry about it. Thank you. How are you? Thank you, friend. You're welcome. All right. טוב, כנראה חושבים שאני איזה עיתונאי או משהו כזה. טוב, גם די כתוב פה, אני רואה עכשיו אין כניסה. אז אולי אני לא אמור להיות פה. היה כנראה מישהו אחד נחמד שנתן לי להיכנס, אבל כנראה כדאי שאני אצא. אוקיי, אבל באמת קיבלנו פרספקטיבה של מה שקורה פה. כמויות מטורפות של מנופים ובנייה, ואין ספק שוושינגטון די-סי על הבמה, פה, במרכז. בואו נראה מה זה פה, משרדים. For retail leasing opportunities. 65,000 square footage of new street level retail. אוקיי, זה הולך להיפתח 2023. בוא נראה מה זה פה. זה מאוד מתוחכם. סגור. אוקיי, זה נקרא מטרופוליטן פארק 2023 של אמזון. 2 plus acres of new and renovated public open space, Clark Construction. Hello, is Amazon going to be here? Yeah. Yeah? Is there going to be like a spiral building? I don't know. Sure, I saw like a picture of something spiral. I don't know, but I only know this building is like headquarters 2. So this is HQ2, the famous one? Yeah, sorry. All right. How many people going to work here? I have no idea. Yeah, a lot? But I have no idea. All right. It's beautiful. Yeah, well, nice. Yes, but it's wait until like 2023 finish everything. Oh, so it's soon? Yeah, it's really soon. You live around here? Yeah, I live in this building, I think. Oh wow, that's cool. So you work for Amazon? No, I'm like student. I'm a student? Yeah, I'm not working. All right, it's beautiful. Yeah, it's pretty good, this area. All right, okay, yeah, cool. Whole Food is that size. The what? Whole Food, the market. Ah, the Whole Food. Yeah, all right, yeah. Okay. And the Costco is this size. Okay. So it's very convenient. You walk outside to the Costco just like 3 minutes. So it's a great place to live. Yeah. So it's like a student area, like a lot of students here? No, actually like, this is like, walking, like student, everything. Every people living. Here, everyone? Yeah, actually, so all the building, not only this one, like this one, all the building is kind of like living different people, like even the career student doesn't matter, just living. All kind of people? Yeah, all kind of people. But it's probably a lot of Amazon workers going to live here later, right? Like these three probably like... Alright. So actually, all three is like compile, like all different countries. So probably all of the prices here went... Like crazy, right? Like, probably in the future you rise. Yeah, that's the headquarters too is here, so probably it's crazy. Yeah. Wow, it's actually. Yeah, like a lot of like because they closed the Pentagon, so a lot of people live here. They closed the Pentagon? Yeah, closed. Pentagon's other side. Ah, close to the Pentagon. Yeah, yeah. Oh yeah, yeah, this yeah. This is yeah. Pentagon City, so. Wow. So it's really close. Everyone can live. Yeah, we're from New York. I just came to take okay, a look. Yeah, I go to New York like next week actually. Oh, that's cool. Yeah, because I look in the apartment for New York. Oh, you want to move to New York? Actually, yes, but it's my girlfriend
want to move to New York. Ah, alright, alright. Yeah, still want to move. Yeah. What's the difference between here and New York? What do you like more? I like here because New York is kind of like rush life, you know, like everyone walk fast, like... Too fast. Like, too much people than here. Here it's more easy. Yeah, like, I worry about, like, I drive there, it's fine or not, because I saw New York, you record, like, the tiny, really tiny street, so I worry about that. So here it's actually Virginia, right? Yeah, this it's not DC, it's right on the border. Yeah, it's... Yes. All right. Well, why did they choose Virginia? Like it's cheaper, maybe, or well, all the taxes same. All the 6% in three, like Maryland, DC, and Virginia, all use same tax. Everything here in Virginia. All right. Yeah. So probably gotcha. Like because like DC is limited land, only here. Oh, DC there's no land. Yeah, no land. The small land actually. Yeah, like it's very hard to find land over there. Yeah, that's true. So here there's more land to build. But this called the DMV, which means like. DC, Maryland, Virginia, all three states living area. DC, Maryland, and, Virginia. Ah, DMV. Yeah, DMV. Ah, like the cars. Yeah, DMV. Alright, cool. So it's kind of like very close. You can go to the like Maryland for driving for 30 minutes. For where? Maryland. Go to the Maryland other side of the state. Maryland? Yeah. It's nice? Yeah, it's really nice. Just 30 minutes. If you have car, 30 minutes? Like Maryland? Oh, yeah, we have a car. Yeah, you just like. Go to the DC, Maryland, which stay in Virginia, where convenience actually. Oh, that's cool. Yeah, you can take a look. Metro goes to like Maryland, DC, Virginia. Is it like convenience actually? All right. Okay. Yeah. Thank you. I'm gonna take a look. Thank you. Bye bye. Thank you. אז מסתבר שבבניינים פה, בקונדוים האלה. גרים גם סטודנטים, גרים אנשים שעובדים וגם עובדים עתידיים של אמזון. ומן הסתם הערכים פה של הבתים עלו מאוד. הבחור הזה שדיברנו איתו, הוא עובר לניו יורק, היא חברה שלא רוצה ניו יורק, אבל הוא רוצה לגור פה. יותר כיף לו פה, הוא אומר שיותר רגוע לו. בוא נראה. זה אתר הבנייה של אמזון. קלארק. אוקיי. יפה. ופה יש... כמובן שהול פודס, אמזון קנו את הול פודס, אז ברור שיש פה הול פודס. ממש פה, זה חנות מה שנקרא כמו קוסקו, רק יותר קטן ויותר בריא והכל אורגני נחמד, באמת אולי נוכל להראות לכם מה זה הול פודס. אמזון קנו את כל הרשת של הול פודס ועכשיו אפשר לקנות שם עם הכרטיס, למעשה עם האפליקציה של אמזון. פה יש איזה בית קפה קטן וחמוד. אני בטוח שאחרי שיפתחו את אמזון לא יהיה חסר לו עבודה. אולי ג'ף בזוס בא לשבת פה. וכמובן עוד קונדוס ועוד קונדוס. כמובן שהביקוש פה לא נגמר. ועכשיו אנחנו הולכים להיכנס ולראות מה זה הול פודס. פנטגון סיטי. אז זה מאוד טיפוסי להול פודס, מזון בריא. מזון בריא במחירים אסטרונומיים, אבל בהחלט מתאים לארוחת צהריים קצרה להייטקיסט רעב. אין ספק שאמזון רוצים גם להאכיל פה את העובדים שלהם.
ולדאוג שהכסף יישאר בבית, לא שחסר להם. זוגות. זה כמו, יחסית כמו איזה טיב טעם בישראל, פשוט דליקטס, מעדנים. וכמובן שהמחירים בהתאם, המוצרים בהתאם והמחירים בהתאם לעלויות המחיה הגבוהות של DC, ו... האמת שהרשת הזאת יקרה בכל מקום, גם בניו יורק, גם בסיאטל, זה פשוט רשת יותר יקרה, כמויות יותר קטנות. אתם יכולים לראות פה את המוצרים למשל. בהחלט רשת שמכוונת לאנשים עם כסף ושרוצים לאכול בריא. בהחלט יש פה דברים ש... לא נראים בסופרים סטנדרטיים. חזרנו פה לקונ... הול פודס. טוב חברים, אז זה הסיור ב-HQ2 החדש של אמזון וההול פודס שלידו, ונראה לכם בימים הקרובים סיורים נוספים כאן בוושינגטון, יתרונות, חסרונות, וכמובן נספר לכם על הפרויקטים שלנו פה. אז יאללה חברים, נדלן ולעניין, ניפגש בקרוב.